אני רואה אותך עם החולצה, אז אתה חלק מקבוצת המשפחות. לצערי הרב. לצער כולנו. ספר, קודם כל, איך קוראים לך? לי קוראים שי. היי, שי, תספר לי את הסיפור שלכם. אחי הגדול רון נהרג ב-84 במלחמת לבנון הראשונה, טיפה לפני שצהל יצא למצוות הביטחון בפעם הראשונה. בן דודי רונן נהרג ב-98 במוצב קרקום. רגע לפני שצהל יצא מלבנון לגמרי. ומאז אנחנו חיים את השכול, והמחאה הזאת גרמה לנו, אני אומר, לצאת מהארון. לצאת מהארון, כי אף פעם לא אמרנו, אנחנו משפחת השכול וכדומה, אז יצאנו מהארון. עכשיו אתם גם חלק מהקבוצה, ובעצם אני מבינה שהקבוצה הזאת קמה בחודש האחרון. משהו כזה, שישה שנה. ומנהלת דיונים לקראת הימים האלה, מה יהיה ואיך יהיה. אני שמח שמאי גולן לא תגיע לבית העלמין בראשון. לא תגיע, אז הוריד טיפה לחץ. אני מניח שתהיה מחאה, אבל היא תהיה שקטה. בלי להפריע, בלי לעשות בלגן. אבל הקול שלנו חייב להישמע גם שם. נגמרה הממלכתיות, גמרנו להיות נחמדים. ומה אומר הקול שלך? הקול שלי שאח שלי לא מת בשביל לחיות במדינה לא דמוקרטית. ככה פשוט. זהו. אני ממש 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 מקווה שהקול שלכם שמע במלואו. גם אנחנו מקווים. ויהיה חלק מהשינוי שנעשה פה. אינשאללה. המון תודה. תודה.